נקרא best fit, ושקל להגיע לזה נקרא first fit. זאת אומרת, אם יש לך משהו שאת צריכה להחליט עכשיו, שהוא ב-80% טוב, אבל את עכשיו מחליטה, לעומת לחכות משהו שבעתיד אולי יהיה 90% טוב, אז לפעמים לא שווה לחכות את הזמן הלא ידוע הזה, אולי לא להגיע לפתרון בכלל. אבל איפה קצת הבעיה? הבעיה במילה שאמרת לפעמים. כי אתה עדיין לא אומר לפי מה מחליטים אם לחכות או לא לחכות. לא, אם נניח שאת מחליטה, את הבנת מה אמרת, אמרת לה את האמת. רק אמרת לה, ולפעמים מתפשרים על זה, נגיד אם מייקרוסופט היו אומרים, עד שאנחנו לא עושים את הווינדוס ויסטה, לא מוצאים ווינדוס, אז לא גם ווינדוס ויסטה, בסדר? נכון, נכון, אבל עובדה שיש גם שכל הפוך. כי אם היו אומרים אנחנו מוצאים לפני, אז היה 300, אז אמרו, לפי מה מחליטים בסוף הלכת כל היום. אני חושבת ש-80% אין בזה כללים, אין בזה משחק מדויקת. אבל היא לא יודעת להחליט את זה, זה הבעיה. אבל היא לא מספקת. אני יכולה להחליט איזה לבל מספק אותה, ואז לפחות את הפתרון הראשון שעונה ללבל הזה. תקשיב שנייה, תקשיב. אבל זה תמיד ביחס למטרה מוגדרת. אם אומרים לך דדליין, אתה צריך לסיים את הפרויקט עד עוד חודש. אם לא, המתחרים תפסו את השוק. מה שהצלחתי בעוד חודש אני מוציא. זה לא משנה, כי יש לך קנה מידה. אני צריך להגדיל את המחירות עד סוף השנה וזה וזה. חייב לסיים את זה. לא משנה, ככה חייב להוציא. חייב דדליין. יש לך את זה, יש לך משהו שהוא בוחר עבורך, הוא מאלץ, הוא האילוץ שלך. אבל אין לה אילוץ. אין לה, כרגע היא לא בשלב האילוץ. אני מרגישה שרוצה ילד, זה לא אילוץ מספיק חזק? לא, אין לה, אבל אין לה אילוץ שאני לה תבחרי את זה או את זה. היא גם רוצה, אבל היא גם רוצה בזוגיות, והיא גם רוצה בלי זוגיות, והיא גם רוצה בעוד שנה, והיא גם רוצה לפני שנה. מה שאני מחדש לה, או מחדד לה, זה את ההבנה שזה לא משנה מה היא תבחר. זאת אומרת, זה המקום. נגיד שעכשיו אתה אומר, ונגיד שאתה לא יודע אם להוציא את הפרויקט או לא, אתה לא יודע. עכשיו בוא נגיד שאתה יכול לעשות שתי פונקציות, שני תהליכים. לכתוב, אתה יכול, יש לך משתנים, אתה יכול לכתוב אותם בסדר כזה או בסדר אחר. איך אתה כותב? מה שבא לך בראש. אתה אומר, מה זה משנה? יאללה, עוד נון בהתחלה. סתם, לא משנה. כאילו, כי אתה יודע שזה בסך הכל זה אותו מביא אותו... בשקלול הסופי זה יהיה אותו דבר. זאת אומרת, ההבנה שלך שזה יהיה אותו דבר, משחררת אותך לזרום. מבין? עכשיו, מה שעוצר אותה, זה שהיא בראש, אולי זה יותר טוב, אולי זה יותר טוב, אולי זה יותר טוב. אין יותר טוב, אין יותר טוב, אין יותר טוב, זה אחד, זהו. ואם תביא ילד וכל חייך תסבלי, יכול להיות שגם אם לא היא מביאה את הילד, היא סובלת, ויכול להיות שגם אם היא מביאה אותו בזוגיות, היא סובלת. ונניח, יותר מזה, בואי נניח, שאם לא תביא ילד, תהיה מאושרת, אני מקצין לך את זה, הולך לקיצון. נניח שאם לא תביא ילד תהיה מאושרת, ואם תביא ילד בזוגיות תהיה מאושרת, ואם תביא ילד לבד תסבלי, נניח. אבל היא לא יכולה לא להביא ילד ולהיות מאושרת, אם בתנאי שלא ממשיכה לחשוב. אמרתי נניח, אני הולך על הקיצון, בסדר? אני הולך על הקיצון, נניח שהיא עכשיו מביאה ילד, והיא כל חיה סובלת, נניח. אז היא מתה, והיא פוגשת את אלוהים, ואלוהים אומר לה, את יודעת למה סבלת? אומרת לו, למה סבלתי? כי הבאת ילד. היא אומרת לו, מה זאת אומרת? אומר לך, בוא נראה לך עכשיו עוד שני סרטים. סרט אחד, אם היית מחכה לזוגיות, הלך מאושר. חלק שני, אם לא היית מביא ילד בכלל, גם היה מאושר. ואת מצטערת, וזה... אני כאילו הולך על, על הכי תרחיש אימה. התרחיש אימה שאומר שאם אני אחכה לזוגיות, זה יהיה מושלם. אם אני לא אביא ילד בכלל, זה מושלם. ואם אני אביא ילד, יהיה רק אסונות. אז יהיה רק אסונות, מה קרה? מה זה משנה? זה מה שרציתי להגיד לה אבל מקודם. זהו, את זה צריך לבטל. ומה? לא, רגע. אני הולך על התרחיש הכי גרוע. הכי גרוע. זה מה שדיבר? הדבר הכי גרוע שאת יכולה לעשות זה להביא ילד ולבד. הכי גרוע. זה יעזור אותך, זה יעבור אותך. אז מה קרה? בא לך להביא ילד, תביא ילד. מה אכפת לך? אז תסבלי, אבל עשית מה שרצית. אז מה קרה? זהו, להשלים עם הסבל. לא, אל תשלימי, ותקטרי, ותקטרי את זה שאת... אז מה קרה? מה הסיפור? עוד בגלגול הבא שכחת. ואם אין גלגול הבא, גם... תקטר בכל מקרה, זה לא משנה, אם ילד, בלי ילד... תקשיבי, בעוד 100 שנה יש רק שתי אופציות. או שיש חיים אחרי המוות או שלא, נכון? אם אין חיים אחרי המוות, לא משנה מה עשית, זה בסדר. ואם יש חיים אחרי המוות, בכל מקרה, בעוד 100 שנה שכחת מה קרה היום, נכון? אז מה אכפת לך? מבינה מה אני אומר? אם אין לך תודעה, אם אחרי שאת מתה אין תודעה, לא משנה כמה סבל, נמחק, זהו, סיימנו. ואם יש תודעה, ואחר כך את חוסרת בעוד סיבוב, אז בכל מקרה, אוקיי, שיתחיל הסיבוב הבא, נגמר. מה יכול להיות? מה הסיפור?
יש, עכשיו למה אני מסביר את זה ככה? כי אני מבין שכל האופציות שוות. כל האופציות שוות. אופציה כזאת שווה, ויכול להיות שתביא ילד ותסבלי, יכול להיות שווה, זה שווה. עכשיו, תבחרי לפי מה שאת רוצה. זהו, ולפי מה אני רוצה, מה שבא לך תעשי. מה רוצה להגיד? את רצית להגיד משהו? כן. לשאול עם אופציות שוות, המידה של הסבל וההנאה היא כאילו תמיד תהיה שווה בכל אופציה, או שגם אם יש אופציה שהיא תהיה מושרת הרבה יותר מתסבול, בסך הכל הסופי זה שווה בכל מקרה. בסך הכל הסופי, גם אם פה היא רק תסבול ופה היא רק תהיה מושרת. מושרת, סובלת. באמת זה שווה. תקשיבי, בוא נדבר על זה בנפרד, בסדר? נדבר על זה בנפרד. הנושא הזה הבנו אותו. כן, אבל יש לי עוד, אז בנושא הזה... אז בנושא הזה, כי זה כבר נושא בפני עצמו. אז עוד אחד יש לי, שאם את בוחרת... תדברי במקום שלך, תדברי במקום שלך. את רוצה לדבר על זה? לא. אוקיי, אז לא. אם כאילו היא בוחרת, כן, נגיד לא לעשות ילד, לא בוחרת לא לעשות ילד, אבל היא לא עושה ילד, אבל היא כל הזמן מתלבטת עדיין אם לעשות או לא לעשות. זאת אומרת, זה נראה לי אופציה גרועה, לא? אולי הכי חשוב להחליט פשוט? או שזה להחליט ולדעת שזה לא משנה? תקשיבי שנייה. בואו נחדד את הסיפור, בסדר? מה אני מנסה להגיד לה? אני מנסה להגיד לה, תקשיבי, זה לא משנה אם תביא אותו, אם זוגיות, בלי זוגיות או לא תביא אותו, הכל זה טוב אותו מידה, אוקיי? אבל אם אנחנו ניקח את הצד אחד קדימה, זה גם לא משנה המצב של עכשיו. הבנת? זה כאילו, כי מה אנחנו אומרים? כשאני אומר לה, תקשיבי, או שתהיה שלמה עם זה שאת לא מביאה אותו, או שתהיה שלמה עם זה שאת מביאה אותו לבד, או שתהיה שלמה עם זה שאת מחכה לזוגיות, מביאה אותו בזוגיות, בסדר? עכשיו, מה אני בעצם אומר לה? אל תהי שלמה אם צריך את במצב של עכשיו, את חייבת לשנות אותו. נכון, אבל מה האמת? עד שגם המצב של עכשיו מושלם. בא לך עד סוף חייך לשבת איתך ולהגיד, אוי, אני לא יודע, זה רוצה, ואין אותו זה מושלם. מה זה משנה? עוד פעם, זה משנה. יש בן אדם שכל היום עובד בטלפון, אתה יודע, זה מול הלקוחות, יש להם שכל היום, אתה יודע, אני רוצה להביא את זה, מה זה משנה? מה זה משנה? יש להם שכל היום, קבוצה הזאת ניצחה, לא ניצחה, מה את אומרת? אני רציתי להביא, לא רציתי להביא, לא רציתי כן רציתי. זה מזכיר לי, יש לפעמים בתפריט במסעדה. זה משנה? זה משנה עם המסעדה, זה משנה עם המסעדה עם התמנה ראשונה או מנה אחרונה. רגע, אבל אני רוצה את המנה, רגע, אבל אני רוצה את המנה, לא, רגע, אבל המנה היא, אולי, אני רוצה את המנה הזאת, פתאום בא לך על כל המנות ביחד. את הבנת, תקשיבי, כי יש לחץ גדול יותר, שאת כאילו חייבת לצאת מהמצב הקיים. אחת מהאופציות זה גם המצב הקיים, שתביני, גם המצב הקיים הוא גם אופציה. יש במגרש המשחקים את האופציה שאתה נהנה לפנטז, אני גם מפנטז שיש לי, ואני גם מפנטז שאין לי, ואני גם מפנטז שרציתי, אני מפנטז שלא רציתי, אני גם, יש לזה גם עלות. מה העלות? שגם אין לך באמת. אז אתה גם מתלונן, למה אין, למה לא באמת יש לי, ולמה לא באמת אין לי, ולמה, מבינה? זה, שזה יתרונות וחסרונות. שכרגע זה מה שהיא רוצה. כן, וכרגע יותר נוח לך המצב של לדמיין שיש לך ילדים זוגיות, ולדמיין שיש לך ילד בלי זוגיות, ולדמיין שבכלל לך ילד. יש לך הרבה יותר אפשרויות דמיון. כן. הרבה תנועה. אם עכשיו תביא ילד, את כבר לא יכולה לדמיין ילד עם זוגיות. את כבר לא יכולה לדמיין שאין לך ילד. אפשר, אבל שני. בסדר, שני, אבל אנחנו רוצים את הראשון עכשיו. את מבינה את הכוונה? כרגע יש לך, מה היתרון של המצב הקיים? שיש לך אופציות, ואת יכולה לפנטז ככה, ולעשות לך תרחיש כזה, ולגור פה, ולגור שם. יש לך מלא אופציות. מה העלות? העלות היא שאת נמצאת במקום, שאת אומרת, רגע, אבל אני לא באמת שם, אני לא באמת שם, אני לא באמת שם. אני לא באמת שלמה עם זה שאין לי ילד, אני לא באמת שלמה עם זה שאני מביא ילד, ואני לא באמת שלמה עם זה שאני בזוגיות. אבל מה היתרון? היתרון הוא שיש לך את כל האופציות, את יכולה להפליג בדמיונך ומה שאת עושה. מה? אבל זה מה שקורה בפועל, אבל זה מה שקורה בפועל, את יושבת על הכיסא ואת אומרת, אולי בזוגיות יהיה טוב, אולי בלי זוגיות, זה מה שאת עושה. זה מה שקורה בפועל אבל. זה מה שקורה בפועל. זה מה שהיא רוצה, תחס כרגע. וכרגע את מתענגת על ההנאה שבדמיון, שבזה. אבל יש לזה עלות. העלות היא שזה רק דמיון וזה... התשובה היא מסתר, אבל... אז הנה, אז בסדר, אבל שתבין לי שגם המצב של עכשיו
איכשהו זה טוב, ואם זה גרוע, אז זה גרוע, וזה מה יש, וזה... הבנו את הנושא? אולי תמצא זוגיות, עדך בבוקר. אולי, נכון, אולי... מה רע? אולי מחר בבוקר תביא ילד.